במדרש יש, שפרעה לא רצה להסכים להם. לא הסכים. מה פתאום? איך אפשר? יוסף. אמרו לו לך, הורידו אותו מגדולתו, הפעיפו אותו. אחרי שלושה חודשים אומר המדרש, רק ככה, הסכים. כמו בנט. הסכים. ואז חידש גזרותם. וחידש, וואו, במלוא המעוצמה והמרץ. איזה גזרות. איזה שיעבוד נורא והיום. איזה צרות צרורות. הכל בשביל לקבל כיסא, הכל כדי למלוך. לי אורי ואני עשיתיני. הכל להרגיש עליון מעל כולם, הוא האלוהים. הוא הופך עצמו לאלוהות, וזהו זה. זהו זה, זה פרעה הרשע. מאידך רבותיי, תמיד איפה שיש את צי הטומאה, הוא לא עומד צי הקדושה שזה משה רבנו, שהוא עתיד להיוולד, משיען של ישראל. והחרטומים אומרים לו, תשמע, אנחנו רואים שהוא עתיד ללקוט במים משיען של ישראל. וכך יעץ בלעם הרשע. שלושה היו באותה עצה. שלושה באו. שלושה יועצים לפרעה. בלעם יעץ את העצה הזאת. מה יעץ? כל הבן הילוד, דבר את השליחו. איוב שתק. ויתרו ברח. אמר כאלה גזרות, אני לא נשאר פה, ברח. טוב, כולם יודעים, בלעם שיעץ נדקר בחרב. איוב ששתק נידון בייסורים. ויתרו שברח עלה לגדולה ונעשה חותנו של משה רבנו. אבל רבותיי, היו החרטומים אומרים לו, עתיד לידון במים. אז נזרוק את הבן הילוד למים, ואז משיען של ישראל ייפול למים. אבל, כן, הם אומרים, פן ירפה, רוח הקודש אומרת, כן ירפה. הם אומרים, יפילו את משה למים. ואין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. רבותיי, אף אחד לא יכול להזיז את רצון השם לכיוון אחר. בחיים לא היה ולא יהיה. אם הקדוש ברוך הוא החליט על משהו, הוא יקרה, גם אם תעשה סלטו. אתם זוכרים את זה מאוד קרוב לאוזניים שלנו מיוסף. אחים שלו נלחמים בו כדי שהוא לא יהיה מלך, והם מביאים אותו למלכות. פרעה נלחם שמשה רבנו לא ייוולד, ואם ייוולד ניפול למים, הוא זורק למים בדיוק את מי? מדרש אומר, משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם. מה זה כל אלה זרקים למים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, תוציא אחד. הוציא אחד. אמר לו, תדע לך, זה כל אלה שאתה רואה במים, זה לא פרעה. זה אלה שעתידים להיות רשעים ובמילה צריכים למות, אז פרעה זורק אותם. הוא לא עושה שום דבר אחר. זאת אומרת, רבותיי, שבעצת השם להילחם, אין מציאות. ולא רק שפרעה לא זרק את משה למים, אלא היחידי, את כולה, מה שימה השם באמת במילה היה צריך לזרוק, הוא זרק. הוא עשה את העבודה של הבורא כביכול, נתנו את העבודה, הוא יהיה הפועל. אבל את משה רבנו שרוצה להרוג, הוא גידל בתוך הבית שלו. אתה יכול לברוח מהשם? אין עצה ואין חוכמה ואין תבונה נגד השם. אף אחד לא יכול להזיז את מה שהשם קבע אפילו מילימטר אחד. יבואו כל המפלגות הכי רעות בעולם, נאונאצים ונאוזה ומה שאתה רוצה, וכל המדרובים והמעבולים. ביום ולילה ילחמו בתורה, רבותיי יושב בשמיים ישחק, אדוני ילעג למו. עם מי אתם נלחמים? במי אתם מנסים להילחם? במי שאמר והיה העולם, שהוא אמר ויהיו ציווה ויעמוד, שכל מה שהוא מחליט חייב לקרות. וזה לא משנה אם בדרך כזו או בדרך זו, וכל הדרכים שאתה מנסה לעשות, אתה רק מקרב בדיוק את מה שהשם רצה שיקרה.